שלום לכם. בעידן שלנו, שמלא ברשתות חברתיות, מספיק לכתוב פוסט, הוא יגיע מיד לאלפי אנשים, אולי אפילו למיליוני אנשים. אבל פעם מי שהעביר מסרים מיידיים לא היה המסנג'ר, אלא הרדיו. נעבור עכשיו לכתבנו לענייני רדיו פיראטי, דן אלתרמן. כל ישראל מירושלים, שלום רב, השעה 8, הנה החדשות ועיקרן תחילה. איך אני? ממלכתי. מכאן ישר להגיש את מהדורת מבט. מבט זה רק בחלק השני של התוכנית. קודם נפתחה תחנת כל ישראל. בתקופת המנדט הבריטי פעלה בארץ ישראל תחנת רדיו אחת, כל ירושלים, שהייתה תחת פיקוח וצנזורה של השלטונות. היא שידרה בעברית, ערבית ואנגלית. היישוב היהודי רצה להעביר את המסרים שלו, כאלה שאין מצב שהיו עוברים את הצנזורה של הבריטים, ולכן הוחלט להקים תחנת שידור נוספת. כשההכנות נשלמו, חולק העלון המחתרתי במצור, והוכרז בו על פתיחת שידורי תחנת כל ישראל והסיבות להקמתה. השימוש המסולף בצנזורה הממשלתית לצורכי מדיניות אנטי-ציונית אילץ את היהודים להקים תחנת שידור משלהם. התחנה העברית הזאת תלך ותגביר את קולה. כל ישראל לא יחנק. לוחמני משהו. כן. ב-13 במרס 1940 פתחה תחנת כל ישראל את שידוריה בהודעה שניסח ברל כצנלסון בכבודו ובעצמו. יישמע ברמה כל ישראל, כל עם קשה עורף, אשר גם מול שלטון תקיף, בוגד ומתכחש, יעמוד על שלו. כל ישראל מתחילה לשדר. השידורים נפתחים בשריקת עוד לא עבדה תקוותנו, והם כוללים בעיקר קטעי דעות של מנהיגי היישוב, ולצידם מידע על פעולות של הצבא הבריטי נגד היהודים, ולהפך. לזה אני קוראת חופש העיתונות. וגם קטעי שירה או פרוזה, שידורים באנגלית, ואפילו פינה שבועית לנוער. חדשות מעבר בימי הבריטים, מעניין על מה הם דיברו שם.